הנה שנייה. הידו בלי גלגלז. אתם שתים או לא? תגידו לי. אפשר להתקדם? נראה לי שאתם נתקעים פה עוד מעט. עידו! אוי. מזלים! מאיפה אתם רוצים? מפה או מפה? מפה! אוי אחי, יש תיעוד. לא, מפה! יש תיעוד בסרט עכשיו. אני אגיד שעופר מדרדר אותי. לא, אני... כולם כמו וואי, וואי, וואי. כולם. אנחנו מסוגלים להגיע לשם? לא, כבר לא. וואי, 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 וואי. אבל תוריד ראש עכשיו מיד. עופר, תוריד את הראש ומיד. נועה שומרת עליי, אה? לך מפה. אופי. מעולה, הרווחנו שני מפלים. יש עוד מפל בדרך שלנו. יאללה, בום, קדימה. כאילו בום. בואו ניתקע עכשיו. איך זה הולך? עידו, קדימה, אני רוצה לראות אותך חותר. מהר. עדתכם, יש פה תותים מאחורי. קדימה, עידו. לקטוף? הנה תאנים. הנה תאנים, אבל הם עוד ריקות. אבל תאנים זה יער. כושל רב. אוי, כמעט נפלתי! מזל שלא. לא, קדימה, אז תראי לחתור לפחות. נופל קשה. תראה, אני חותרת את זה. אני בסדר. איתו אנחנו עובדים עכשיו. זה כיף! הילדים התעוררו. אתה רוצה אני אשתלם קצת מפה? סתם, נועה. וואו, עכשיו יש מה זה פרימה, אחלה. וואו. יאללה, בלי מה שעושים עכשיו. יאללה, עכשיו בלי חשישים. היה פה רק את יכולים.